די-ג'יי באירועים וחתונות? הנה 12 סיבות למה אתם חייבים שיהיה לכם פריים גו של דנון די-ג'יי. 1. פריים גו הוא מכשיר החופה העצמאי המושלם שהוא גם הכי חכם, נייד וקומפקטי בעולם. 2. חתונה בטבע או מרחקים גדולים? אתם לא חייבים חשמל. יש לו סוללה מובנית לעבודה עד 4 שעות. 3. יש לו שתי כניסות מיקרופונים איכותיות בחיבורי XLR. 4. הוא יודע לנגן פלייליסטים ברצף. 5. הוא קורא עברית. 6. הוא קורא את הפלייליסטים שלכם מרקורדבוקס, סרטו או טרקטור, ככה שלא משנה מה העמדה הראשית שלכם, שימו לו דיסק אונקי או כרטיס זיכרון, ואתם מסודרים. 7. סיימתם את החופה? שימו אותו בעמדה ויש לכם גיבוי מעולה ועצמאי שלא תלוי בכלום. 8. שמתם אותו כגיבוי בעמדה הראשית והתקילו אתכם בשיר? תתחברו איתו ישירות לדרופבוקס שלכם או לאחד משירותי הסטרימינג, בלי להפריע לעמדה הראשית שלכם להמשיך לנגן. 9. אתם יכולים לסנכן אותו אלחוטית למחשב העמדה הראשית שלכם. 10. כן, הוא יכול לעבוד גם במצב קונטרולר לווירטואל די-ג'יי. 11. אתם יכולים לשלוט איתו גם בתאורה. ו-12. הוא עולה כמעט כמו קונטרולר בסיסי ולפטופ טוב שתקנו בכל מקרה, כי אתם חייבים עמדת חופה וגיבוי.